Fight zone. אני מאחורה, אני אצלך בשש, טיפס מצוין, אוקיי, אז יש לנו מישהו ב... לא, זה כולנו שלנו פה. אנחנו ממשיכים צפונה. גרמפי, יצא לכיוון העיון. אני... אוקיי, ניקו, אנחנו גם דרום מערב, תגיד לנו מצא לי זאת התכונניה. הם לא, תחזור, הם לא יוצאים עלינו. אתה יודע מה, תתקדם עליהם עוד קצת ותחזור. עכשיו ירדתי ממש נמוך, אני גובל פן. שניכנס לטווח קרוב מנתיקים. אמרת לנתן שיחזור לכיוון 1-5-0? כרגע 2 שם בערים ושתיים מולך. נכון, חשוב מאוד להיט נתיקים. כן, אני הולך על הזוג היותר דומה. שימו לב עוד בערך קטנה, קצת פחות, אנחנו פונים לכיוון הנמצדיק. תזכיר לי כמה הם, 4 או 5 חבר'ה? הם 4, 4 מול 4. אוקיי, בסדר גמור. אה, שלא אחד ייעלם פתאום, יופיע לי בשש. טוב, הם לא... קבלו פונים לכיוון הנוצדיק עכשיו. לרדת נמוך ולפנות לכיוון הנוצדיק. אתה גם, תתחיל ימנית כזאת, כן? שימו אותם בגים במצב חול, בגים בשמאלי. הנה, אחד פונה עליי. תצא החוצה, תמשוך אותם. שנייה, יש עוד קצת רחוק מאוד. צריך לעשות לו את זה מעניין. דימה, איפה אתה? אותו מקום, טיפה מאוד. ממשיכים דרומה. טוב, אני פותח ימינה. קיבלתי, אנחנו נעית קצת לכיוון ויפסה. אני חוזר אליכם. יש מצב שהם לא רואים אותנו בדאטה לינק? כי אני לא רואה אתכם בדאטה לינק. חיובי, יש מצב שלו, גם אנחנו לא. לאן אתה הולך? אוקיי, זה שהיה בגובה 7 נעלם לי, הוא כנראה בתוך הוודיות. גרמפי, אתה יכול לחזור אליהם חזרה? קיבלתי גם. אין לו בטוח. טוב, אני מושך דרום, הגעתי ל... אסף ביטמי, נתיקים. נשאר פה איפה שהוא. סן, קח את החמודי בגובה 0.3. סן, המודד בגובה 0.3, סן, תמוד שלך, תיקח אותו עכשיו. תחזור, גרמפי. כן. דימה, זרוק נתיקים. הם יחזור, אני מוכן. שימו לב שיש רק אחד שהיו כשניים שלהם בלבד. לא מזהה אותם. נעלמו לי. ניר, קבל, אנחנו פיסטר מלא לכיוון שלהם. קשר היה ניתם, דימה, הם שעה יותר. פיסטר מלא. גרמפי, תחזור. לא לזרוק נתיקים. תסתכל בצד ימין שלי, הם הולכים לראות עליי, אני לא יודע, לא גובה שש, נחזור לים, לא? צד ימין שלי, גובה שש, אם תכף חפות עליי. אוקיי. לא, הוא בורח, הוא בורח. אני מבאר מלא, תתייחס לצד ימין. פוק שתיים. פוק שתיים, סליחה, אני תקבלתי מספיק. התחרבש לנו, התחרבש לנו, ויס פונה חזרה, בבאר מלא. מה
ער מלא לכיוון דרום מזרח. חשף נפל. הרבה שלנו. דימה יוצא לים. בנחיתות מספרית כאן מול שלושה. אני כבר לכיוון הים. אם אתה תעשה פנייה שמאלית, אני אצלך, תעשה פנייה שמאלית, תגבי עליי. קופי. יש לי בעיה שמרובה, אני מגיע מאלו. User joined your channel. דימה, שמאלית, דימה, שמאלית. אני בשמאלית. יופי, אני חוזר אליך. יש לך אותו גובה 5? מישהו חלף אותו? נעלם, נעלם, נעלם. זה אני חלפתי אותך. יש מרדף עליי בגובה 6. שונה לוטי. מרדף על ויף בגובה 6, מתחיל למשוך לגובה. אוקיי, יש לי אחד שבורח, אני אחריו 6 מלס ממני. זוג במרדף אחרי ויף, ויף מתחיל למשוך לגובה. אתם רואים את ההוא בגובה 6? זה של הים. יש גובה 3, 3 ו-4. ערב טוב, אתם באמצע חברים? לא לדבר עכשיו. כן, לא לדבר. לא להפריע. דימה... יובל, יש לי בשש מישהו. ניקו, מזה 1 וגובה 2 מעבר ל... מעבר להרים, לא הולך אליו. חוצה נכנס להרים. אוקיי, תתייחו לזה של גובה 6. תן לנו רחד. תלך אליו, אני עובר לוי. תלך אליו. קיבלתי. אני גם על היום קרב. תן לנו רחד. עוד נו. מפנים עדיין רחד. מישהו צפונה? ניר, אני הופך דרך הימין, אני חוזר לעזור לך בקרב. אני לא עולה לו. אוקיי, נתה, תחזור דרום. כמה הוא קרוב אליי? דימה, אתה חי? דרך 5-6 מייל, הוא כנראה לא מסכן אותך. אני חתן, תן נור. כמה שחת גובה 15? חיובי, עכשיו בפנייה ימנית עדינה. מי? מי? פוק של מי? אל תחזור חזרה, תשכחו לברוח, הוא יקפוק אותך. נמשיך לבר מלא. ברח. אני אחריו במבר מלא גם כן. Thank you.